חולמים על שופינג בארצות הברית? יושופס, חברת השילוח המובילה בישראל, מביאה לכם את הקניות מארצות הברית עד הבית, במחירים משתלמים ובמהירות שיא. עם יושופס תוכלו לקנות באתרים האמריקאים האהובים עליכם, לחסוך בענק וליהנות ממגוון רחב של מותגים שלא נמכרים בארץ. אז איך זה עובד? נכנסים ליושופס, נרשמים בחינם ומקבלים כתובת אמריקאית לקניות בארצות הברית. בעת הרכישה אונליין, מזינים את הכתובת האמריקאית שקיבלתם מאיתנו. כשהקניות שלכם יגיעו למרכז הלוגיסטי שלנו בארצות הברית, יישלח אליכם מייל עם בקשה לתשלום על השילוח לארץ. איזה כיף! החבילות שלכם יצאו לדרך ויגיעו אליכם בתוך כ7 ימי עסקים עם שליח עד הבית. שירות הלקוחות שלנו זמין עבורכם לכל שאלה ובכל הערוצים בשפה העברית. הרשמו עכשיו ותהנו מחוויית קנייה מושלמת. יושופס מביאים לכם את אמריקה עד הבית.